שלום לכם ושבוע טוב. בוא נגיד קודם כל ברכה לראש השנה, שנה חדשה. אני מאחלת לכולם באמת שהשנה תהיה לנו שנה, לא כמו שנה, שנים שעברו, בוא נגיד לפחות לא כמו השנתיים שעברו עלינו, שיהיה לנו בריאות, ושהייתי אומרת שהברכה הכי גדולה שאני יכולה להגיד שהקורונה תלך ולא תחזור. שלום לך, רבי לנדו. שלום, ברוך הבא. שלום וברכה לך גילה ולכל הצופים. עברה עלינו שנה קשה. הייתי מאוד רוצה ממך, איזה ברכה, איזה מילת חוכמה אתה יכול לתת לנו ולקהילה לכבוד ראש השנה. אז ראשית נפתח, כמו שאת פתחת, וכך עושים יהודים שנפגשים, וגם כאשר כותבים זה לזה, בתקופה זו מאחלים כתיבה וחתימה טובה, ושנה טובה ומתוקה. Yeah. אולי נתעכב ונרחיב מעט, מה זה המתוקה, התוספת הזו? אוקיי. הרבה אנחנו, פעמים אנחנו מאחלים זה לזה יום טוב, have a good weekend, שבת שלום, אבל אף אחד לא אמר לי שיהיה לך יום מתוק, שיהיה לך סוף שבוע מתוק. פתאום כשמגיע שנה חדשה, כולם יודעים שנה טובה ומתוקה, ואוכלים דבש מתוק. מה זו המתיקות הזו שמדובר עליה? ובכן, השנה שחלפה עם הקורונה הייתה שנה טובה. טובה, וזה לא יודע להסביר מה הטוב שבה, זה לא נתפס בשכל, אבל אנחנו מאמינים שהכל לטובה, ומעל התפיסה שלנו. אין רע יורד מלמעלה. מישהו יודע למה זה טוב ולמה זה טוב. אולי יום אחד נבין, אולי לא. אז השנה החולפת הייתה שנה טובה. האם היא הייתה שנה מתוקה? לא. בגלל שמתוק, אני מרגיש בפה, אף אחד לא צריך לא להאמין ולא להסביר. אוקיי. כשנותנים תרופה, הטעם מר וקשה. מה אומרים לילד? בפה זה מר, אבל זה טוב לך, זה מועיל לך. מה אומר הילד? אני רוצה גם טוב ומועיל וגם מתוק בפה. אז אנחנו אומרים לאלוקים, אנחנו מבקשים שנה לא רק שהיא תהיה טובה, שהטוב יהיה נסתר ונשגב מבינתנו. מבקשים שנה טובה במעדורה חשופה, גלויה, גם לעין המוגבלת שלנו, כמו שהמתוק הוא מתוק, ככה שהטוב יהיה טוב. אז אנחנו באמת מתפללים ומאחלים זה לזה, שתהיה שנה חדשה, שנה מסוג חדש, שנה חדשה ממודל חדש, לא חזרה על שום דבר ממה שהיה, ואז היא גם תהיה שנה מתוקה. אלא רגע, אמרת משהו מאוד מעניין, אמרת שאנחנו כאילו מבקשים שזה יהיה מודל חדש, לא כמו המודל של שנה שעברה, אבל מה אם היו דברים טובים בשנה שעברה, שאנחנו רוצים שהם ימשיכו, לא רוצים שהם ייעלמו. גם הטוב שהיה בשנה קודמת, בשנים קודמות, הוא לא מספיק לשנה החדשה, בגלל שאז זה לא חדש, בסרט הזה כבר ראינו. שנה החדשה, הכוונה זה כמו יום הולדת, מה זה עוד שנה? לא זה עוד שנה, והייתי בגיל 20. זה עכשיו מעגל חדש נפתח, ככה זה שנה חדשה, אנחנו מבקשים משהו חדש, אנחנו לא רק מבקשים, אנחנו גם מצידנו נותנים ומבטיחים ומתחייבים לעצמנו להשתדרג, להיות אדם טוב יותר, בן בת זוג, חבר, בכל התחומים, מעט שדרוג כדי שזה יהיה באמת דבר חדש מצידי, רמה חדשה, וזה יהיה הכלי לקלוט את הברכה מלמעלה, שתהיה שנה מסוג חדש. אוקיי. עברנו את ראש השנה. אני רוצה, אני מאמין שכולכם, יש לכם לוח שנה, קיבלתם, אם לא, נשמח להעניק לכם. אז בואו נציץ ללוח שנה. דבר ראשון, צריך לסדר לעצמנו ימי חופש מעבודה, וצריך לתכנן מה עושים. בשביעי ובשמיני לחודש ראש השנה. במצב רגיל הלכנו לבית הכנסת, מילאנו, היינו חלק מהצפיפות בבתי הכנסת. מצב השנה, אתם יודעים את המצב, אין שום מבנה בעולם שהוא מספיק, אין מספיק ריל אסטייט בעולם.
שום אולם קונצרטים לא יכול להכיל קונצרט כמו שהיה לפני כמה שנים. שום היכל ספורט לא יכול להכיל. אז גם בית הכנסת, בתי ספר, משום מה, לא יודע, ורק מטוסים זה לא חסר. שם מותר להצטופף, נכון. כן, לא, גם בחוץ, בהפגנות מותר להצטופף. כן, בבית כנסת עשו, נכון. בבתי הכנסת, יש מכם שהשתתפו וישמרו מרחק, ויש מכם שמסיבות אחרות וסיבות מובנות לא השתתפו. אבל ראש השנה בלי לשמוע תקיעת שופר, זו החמצה, זה עברנו ליד ראש השנה. ולכן אני רוצה לומר לכולכם, גם מי שהשנה לא יהיה בבית הכנסת, אז יש תקיעת שופר בכל פינה בעיר. איזה יופי. ובכל פינה. בפארק שליד הבית הכנסת שלנו, אני אהיה שם לתקוע בשופר בעזרת השם פעמיים, בשתיים וחצי, ואחר כך בחמש וחצי. רבי לנדו, לאלו שלא יודעים איפה הבית כנסת שלך, אתה רוצה לתת להם איפה הבית כנסת שלך, שאיפה הם יכולים לבוא? לא שלי, אלא שלנו. שלנו, סליחה, שלנו, אוקיי. המרכז חב"ד הקהילתי לדוברי עברית, בברטס וסנטר, בפינת הרחוב נורד פארק. אבל, כשאני אמרתי על כל פינה, אני התכוונתי לכך. תחפשו את האפ, תחפשו את האתר, שופר on the corner. תכתבו את הפינה שלכם, ואתם תמצאו באיזה שעה יהיה שם מישהו לתקוע שופר. בכל העיר. שופר on the corner, אוקיי, אנחנו נוסיף את זה, נוסיף את זה בסקרין שאנשים יוכלו לראות, אוקיי. בגלל שאי אפשר, אי אפשר לעבור את ראש השנה, בלי לשמוע שופר ביום הראשון וביום השני, אין לנו את הזמן היום להעריך מהי המשמעות של השופר ולמה שופר, אבל כולנו יודעים שופר, אם הזמן ירשה בסיום הפינה שלנו, היום גם אתקע בשופר, לא במקום ראש השנה, אלא כהכנה לראש השנה. אז יומיים של ראש השנה, ימי חג שבהם אנחנו נמנעים ממלאכה, כמו שבת, מלבד הבישול כידוע, ואחר כך 10 ימים ראש השנה עד יום כיפור. יום כיפור, לצום, כולנו יודעים, ובסיום החג יהיה שוב תקיעה בשופר, וזה אני לא יודע אם תהיה בכל פינה, בגלל שאת השופר אפשר צריך לתקוע אחר סיום החג. אז בעצם הסתיים החג 7:09, אפשר אפילו בנסיעה לגשת לחצרות של בתי הכנסת, ותהיה תקיעת שופר גם מאוחרת. עיקר המצווה של שופר, עיקר המצווה של יום כיפור זה הצום והימנעות ממלאכה. השופר חשוב, אבל זה לא העיקר. זה לא כמו ראש השנה, שאם לא שמעת שופר, זה לא, אז החמצת. יום כיפור שונה. אז יום כיפור, מי שיכול להיות בבית הכנסת או יהיה בבית, אבל נצום ונמנע ממלאכה, ואז נעבור לבניית הסוכה לקראת חג סוכות. זה כבר בחוץ, זה כבר לא אינדורס, ויותר קל. אפשר לארח, אפשר להתארח, לא יודע אם להצטופף, אבל אם מותר במסעדה על אחת וכמה וכמה, בסוכה שבחוץ, ועד אז אנחנו מקווים לבשורות יותר טובות ויותר בריאות. אמן. שיהיה לנו בשורות טובות. נשאר לנו עוד סדמן, הייתי רוצה לשאול אותך שאלה, ואמרתי לך לפני השידור ששאלה אותי ילדה. שאלה אותי שאלה על יום כיפור. שאלה אמרה לי ככה, שביום כיפור אנחנו גם, דבר הכי חשוב זה שאנחנו צריכים לבקש סליחה, על כל הדברים בוא נגיד, לכל ההבנות שעשינו שנה לפני זה, מבקשים סליחה מאלוהים. אז הילדה פשוט מאוד שאלה, אם מותר לנו עכשיו להתחיל הבנות חדשים, שפה של ילדה. אז הייתי רוצה שתענה לנו על זה, כאילו, אנחנו מבקשים סליחה על מה שעשינו. מה עם השנה החדשה? כאילו, אנחנו צריכים להתחיל מחדש, לאסוף, הבנות של לבקש סליחה. הילדה פשוט מאוד שאלה שאלה, שהיה לי קשה לה, כאילו, היה לי קשה לענות לה על זה, למרות שאני אומרת שאף פעם אסור לעשות עוונות, אבל הייתי רוצה שאתה תסביר לנו את זה. אז אני משער שהילדה הטובה והתמימה הצופה. ברור. אז הנה, אומר לך תשובה בתורה הכי, הכי פשוטה. אוקיי. סליחה, שאנחנו אומרים סליחה, זו לא תפילה
זו לא בקשה, וזו לא רק אמירה. סליחה זה הבעת סליחה, כלומר, אני מצטער ואני מתחרט. אם האדם מתחרט על דבר לא טוב שהוא עשה לאדם אחר, או דבר שלא טוב שהוא עשה כלפי, אם זה זלזול בהורים, אם זה זלזול בערך יהודי, קרה. אם הוא מתחרט על זה, זה אומר שהוא לא מתכנן לעשות זאת שוב. אם הוא מתכנן לעשות זאת שוב, אז הוא הרי לא מתחרט. אז השאלה שלך נובעת, בגלל שמתייחסים לסליחה, כאילו תאמר את הדף הזה בסידור, והכל נמחה לך. אבל יש דפים בסידור שהם בקשות. יש דפים בסידור שמזכירים לנו על תהליך פנימי של חרטה על העבר וקבלה טובה על העתיד. מכאן, החשיבות הגדולה בימים כאלו, כל אחד ואחת, צעיר או צעירה, מבוגרת או מבוגר. בימים האלו, ראש השנה ביום כיפור, מקבלים על עצמנו איזשהו שדרוג. שנה מסוג חדש, אני משתדרג. אני יותר אקפיד על כך, אמנע מכך, כל אחד באשר הוא, בצורה מאוד פרקטית, ולא מהפכה, אי אפשר להפוך את העולם ביום אחד. לא, אני אהיה מאדם טוב, כולנו נהיה ילדים טובים. אני אהיה ילדה יותר טובה בכך שאעשה פרט דבר ספציפי זה. ולכן, אז החרטה שלנו מקבלת גיבוי שהיא אמיתית, וכשאדם מתחרט ורוצה להשתפר, ומתקבל על עצמו השתפרות, אז סולחים לו. מה יהיה שנה הבאה? נראה מה, אם היו עוד מעידות, אז נבקש. אז אם זה רק הצגה, זה מסק שפתיים, זה מהשפה ולחוץ, באמת לא משיגים שום דבר. אבל להיות בזה פנימי, אז תראו, תראי, אנחנו מסתכלים על חברים, על חברות, לפי סטטיסטיקה. כמה פעמים אמרו לי סליחה ואחר כך עשו עוד פעם? אז הסטטיסטיקה אומרת שהם לא מתכוונים, וזהו, אז אני לא סולחת. שהם לא התחרטו. אני אהבתי את המילה שלך, שצריך להתחרט על המעשה. אז אם אין חרטה, אז הסטטיסטיקה אומרת שאני לא מקשיב. אבל, איך כתוב בפסוק? האדם לא רואה בליבו של האדם. השם יראה ללבב. אז אלוקים רואה בלב, ולא משנה שהיה לנו כבר כמה וכמה ימי כיפור. עכשיו. הוא באמת מתחרט, או שהוא סתם אומר? אומר. הוא באמת מתכוון, לכן זה לא מפריע לנו, זה לא גורע מכך ששנה שעברה ביקשנו סליחה, ואולי גם שנה הבאה נבקש סליחה, כל זמן שזה אמיתי, ומה קורה בלב יודע האדם ואלוקים. תודה רבה לך, אני ממש מודה לך, ואני מקווה באמת שיהיה לנו שנה טובה ומתוקה השנה, ושתהיה שנה הרבה יותר טובה משנה שעברה. תודה רבה לך. ושיהיה לך חג שמח ונשתמע. כן, בבקשה. תודה רבה לך, שנה טובה. שלום וברכה, רבי דוד, מה שלומך? שלום, שלום, גילה, שלום לכל הצופים ולכל המאזינים, בכל מקום שהם. מזמן לא ראינו אותך בתוכנית. עברו עלינו שנים, כאילו זה כבר יותר משנה. לא, לא, בוא נגיד שנה לא קלה. כן, בכלל לא קלה. אבל אנחנו מנסים עם האמונה ועם לעשות פעילות בעיר שהיהודים שלנו וכל הסובבים שלנו, כל ה... לא ירגישו את זה שזה כל כך קשה. עשינו כמה דברים טובים פה בעיר, בחנוכה, בפורים, למרות שהיה הסגר ואנשים ישבו בבית,
אז אנחנו פשוט יצאנו אל אנשים הביתה, עם החנוכיה הגדולה, יצאנו עם המתנות ועם עם הסימנים של חנוכה ושל פורים, חילקנו, באנו לאנשים הביתה, אנשים ממש הודו לנו על זה ש... ברור. בהסגר אנחנו באים, בקור של חנוכה כאן, באים ומסמכים אותם, ואנשים ממש ביקשו, ממש ביקשו, בעצמם ביקשו, וזה היה ממש, אני חושב, משהו לתועלת של הציבור. האם אתה חושב שזה בגלל הזמנים הקשים האלו, אנשים, הייתי אומרת, לא חוזרים לאמונה, אבל יותר מאמינים בהם, כאילו יותר קל להם אם יש להם את האמונה? אמונה של מה שיהיה יותר טוב, שזה הכל... הכל בא לסיבה, כאילו, מה אפשר האמונה הזאת בזמן הקורונה? בוודאי שהכל, כל מה שקורה בעולם, זה מעורר. זה לא סתם דברים קורים בעולם. בוודאי שאנשים מבינים שכמה שאנחנו מתקדמים בטכנולוגיה וברפואה, זה שוב מראה לנו... איפה אנחנו באמת נמצאים, שאנחנו לא כל יכולים. כמה שבן אדם הגיע לביטחון העצמי שלו על ידי הרפואה ועל ידי מדע, הוא שוב חוזר לנקודת המוצא שלו, לנקודה שיש מישהו שמנהל עולם, יש מישהו שאתה לא מחוסן, לא יכול להתחסן משום דבר. יש משהו שלמעלה ממך. אז זה סוח... אני חושב שהשם קורונה זה גם כן יש בה רמז, שזה מרמז על משהו עליון, כן? מה זה קורונה? זה כתר. זה משהו שלמעלה מהראש של האדם, כן? יש דברים שהראש של האדם יכול להגיע לכל מקום, לכל דבר, אבל יש דברים שזה למעלה ממנו. ואני חושב שזה... אנחנו נמצאים ממש בימים... בתקופה כזאת, שזה מעין מגדל בבל, שבמגדל בבל האנושות הגיעה לסי שלה, והתחילה למרות בהשם. בכל, היום יש מרידה בערכים, מרידה בכל הדברים נורמליים. אני לא מדבר בתור בן אדם שומר תורה, מצוות, קשור כאיש דת. אני מדבר פשוט אל כולנו. אנחנו מבינים שהמוסריות שלנו יורדת, ירדה לגמרי, ואנחנו, להיות ואנחנו עומדים מאוד סמוך ליום כיפור, ראש השנה ואחרי זה יום כיפור, אנחנו יודעים את הנבואה של יונה, יונה הנביא, שהקדוש ברוך הוא שלח אותו בשליחות לעיר נינווה. זה עיר לא של יהודים. זה הקדוש ברוך הוא אמר לו, לך, לעיר נינווה, לאנשים, לאומות עולם, שזה לא יהודים, לאו דווקא יהודים, זה בריאות של השם, זה הקדוש ברוך הוא ברא אותם. תגיד להם איך שהם מתנהגים, אם ימשיכו ככה, אז אני יהפוך את העיר הזאת, אני אשמיד את העיר הזאת. לך ותדיע להם את הנבואה שלי. והקדוש ברוך הוא שוב ושוב מחזיר אותנו לאותה נקודה. שמביא, באים לעולם כל מיני מעוררים כאלה, אם זה באופן של קורונה, כל העניין הזה זה לעורר אותנו ולשנות את החיים, לשנות את ההתנהגות שלנו. אבל שאלה לי לך, מה זאת אומרת לעורר אותנו היהודים? כי לא כולם מאמינים במה שאנחנו מאמינים, יש רוב העולם, אנחנו אחוז מאוד קטן, הרי רוב האחוז הגדול לא מאמין במה שאנחנו מאמינים. אז למי זה מעורר? אותנו? את האחוז הקטן? תראי, לכל עם יש תפקיד בעולם. אוקיי. לצרפתים, אני לא רוצה חס ושלום, רק זה דוגמה, זה לא בשביל חס ושלום להגדיר שזה דווקא התפקיד שלהם. אוקיי. אבל צרפתים הם טוב ביין, טוב בארומה. אוקיי. איטלקים הם טובים... הם מביאים לעולם מודה, את האופנה הטובה ביותר, את ליהודים יש תפקיד אחר. אנחנו עם שיצאנו ממצרים,
מאז אברהם אבינו ומאז יציאת מצרים, התפקיד של עם ישראל, אנחנו כולנו נבראנו על ידי הקדוש ברוך הוא. הדין שיהיה בראש השנה הוא דין לכל באי עולם. זה לא לאו ליהודים. האמונה שלנו שהקדוש ברוך הוא ברא את הכל לכבודו. ואין שוני בין יהודי ובינו אינו יהודי. יש שוני בתפקיד, במשימה בחיים, במטרה מה אנחנו צריכים לעשות. לעם ישראל יש תפקיד להגיד לעולם ולכל העולם כולו שיש בורא לעולם. שיש מישהו שלמעלה, שהוא ברא את הכל, הוא מנהל את העולם כל רגע ורגע, הוא נותן לנו את היכולות במדע, הוא נותן לנו יכולות ברפואה, הוא הבעל הבית, זה התפקיד של עם ישראל, ותו לא, וזה לא שאנחנו יותר טובים, פחות טובים, זה התפקיד שלנו, כמו שלצרפתים יש תפקיד להיות טובים ביין, או בארומה, לאיטלקים יש תפקיד לעשות מודה יפה, לאמריקאים לשלוט בדולר, לעם ישראל יש דבר אחד, מסר אחד לעולם, יש בורא לעולם, יש בורא, לא השמש, לא הירח, לא קומפיוטר, לא רובוטים, ולא שום רגע, דבר. רגע, אתה אומר שאנחנו בתור יהודים צריכים להפיץ את היהדות בעולם? אנחנו צריכים להפיץ לא יהדות, יהדות זה בשביל יהודים. אוקיי, אנחנו צריכים להפיץ רעיון שהתורה ניתנה לכל העולם כולו. התורה במעמד הר סיני ניתנה לעם ישראל ולכל העולם כולו. לכל העולם כולו יש שבע מצוות בני נוח. ואחד המצוות הראשונות והעיקריות של בני נוח זה להאמין בבורא עולם ולהקים קהילה מוסרית. קהילה שתחיה על פי מוסרי התורה. להיות נאמן איש לאשתו, לבנות גבר ולחנך את הילדים שלנו, הבן זה בן, הבת זה בת, לבנות את העולם בצורה מוסרית, לא לשבש ולהגיד שהנישואי שתי גברים, נישואי שתי נשים, זה גם דבר נורמלי. או, אני לא יודע. אני לא נכנסת איתך אפילו לנושא הזה, כי זה נושא אחר לגמרי. אני אומר, כי נכון, העולם שלנו השתנה, כן? והיום, כן, אני לא נכנס לזה. אז בוא נחזור לראש השנה. איזה ברכות יש לנו לראש השנה? זה המסר. המסר זה בורא עולם, זה קורונה, זה הכתר של המלך. במילים פשוטות, אין יותר מה להגיד. אנשים צריכים להתעורר. להתעורר, אני לא נכנס כעת, אם זה הנקודה שיש מלך, יש בורא עולם, יש מישהו שלמעלה מאיתנו, ונרצה או לא נרצה, אם נרצה זה ילך בדרך יותר קלה ויותר טובה, אבל לא, אם נקשה עורף, אם נתעקש, אז קצת יהיה קשה לצערי הרב. אתה יודע, אני חייבת להגיד שזה כל אחד באמונה שלו, כל אחד מאמין בדרך שלו. תן לנו ברכה, מה הברכה לראש השנה? ואני רוצה גם לדעת, לשאול אותך שאלה, מה החשיבות של ליום כיפור? שאלה שאני שואל, ששאלה אותי ילדה, מה החשיבות של הסליחות ביום כיפור? אז בוא נתחיל בראש השנה, ואז נעבור ליום כיפור. ראש השנה בעזרת השם, המצווה המרכזית של ראש השנה זה לשמוע את השופר, לשמוע את הקול של הנשמה. Okay. כתוב שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כשהוא ברא אותו, הכל נברא על ידי ויאמר השם ונברא. כל הבריאה נבריאה על ידי דיבור. רק האדם נברא על ידי הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו. יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. האדם זה יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. האדם לא נברא על ידי דיבור, על ידי המעשה של הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו. והקדוש ברוך הוא, בנוסף לזה שהוא ברא אותו, הוא גם מתוך פנימיותו, מתוך עצמותו, ברא את נפח נשמת חיים באדם, ויפח רוח, ויפח בנשמתו
אז יהודי זה חלק אלוקם על ממש. זאת אומרת שהאדם נברא בקדמות של השם. ולכן אנחנו צריכים לדעת שהשופר יש לו כוח להחזיר את הנשמה למוטב, לטהר אותה, לטהר את הפעילות שלה בתוך הגוף. אז לכן מאוד צריך לשים דגש בשתי ימים הללו של ראש השנה, לבוא ולשמוע תקיעות שופר. זה דבר בסיסי וראשוני. בשני ימים הללו שזה יחול בעזרת השם ביום שני בלילה, ואחר כך ביום שלישי בבוקר אנחנו תוקעים בשופר, מי שלא יהיה להזדמנות בבוקר לשמוע תקיעות שופר, יכול ולבוא לשמוע כאן אצלנו בבית כנסת, בחוץ, ב-465 פטרישה אביניו, פה למטה, ליד הפארקינג, אנחנו מזמינים מי שלא יכול בבוקר, שיבוא ב-6:30 בערב, לשמוע תקיעות שופר. שני ימים, יום שלישי וביום רביעי. זה לגבי תקיעת השופר. בבוקר זה ב-11 בבוקר, ביום שלישי, ביום רביעי. כן. יום כיפור. יום כיפור זה יום מאוד חשוב. אנחנו יכולים לדבר על זה שעות, ובקצרה, זה אנחנו, קודם כל, אני רוצה לספר סיפור, שבעיירה יהודית, בוא נגיד בעיר פינסק, שם בליטה, יהודי, הגיע סוף סוף לאמריקה, לארצות הברית, ועכשיו הוא אומר, זהו, הגעתי לארץ החלומות, שם בפינסק הייתי אני מרוד, כאן בארצות הברית, אני מתחיל דף חדש, והלך וקנה לעצמו בגדים יפים, לפי מודה החדשנית ביותר בארצות הברית, הגיע לבית הכנסת, אומר, עכשיו אני בן אדם חשוב, כל העבר שלי מאחוריי, אני צריך להיכנס עכשיו, וכולם ידעו שאני בן אדם חשוב. הלך והתיישב לו ליד הרב. במזרח יושב הרב של הקהילה, של הבית כנסת, הוא התיישב שם. כשהם קוראים לכהן, הוא קם ואומר, אני כהן. כשקוראים בתורה, אני כהן. אז אחר כך, שאחרי שעולים לתורה, באים ולוחצים יד לכל האנשים בבית כנסת, הוא ניגש לרב, לוחץ לרב את היד, אומר לו, ינקלה מפינסק, שלום עליכם, מה שלומך? כל כך שמח לראות אותך. אני מאוד מזה, מילדות זוכר את המשפחה שלך, אני יודע שאתם לא כהנים. אז איך נהיית כהן? פתאום נהיית כהן. הוא אמר לו, אותו ינקלה לרב, הוא אומר, כבוד הרב, אם אתה בארצות באמריקה יכול להיות רב, גם אני יכול להיות באמריקה כהן. מה זה מלמד אותנו? שאנחנו, ראש השנה זה התחלה חדשה. אנחנו נמצאים ברוטין שלנו. החיים מזרימים אותנו, ואנחנו לא, לפעמים לא מרגישים מה היה. נמצאים כל הזמן באותה חזרה, כל הזמן חוזרים על אותם טעויות, על אותם דברים. ורוצים, ראש השנה זה זמן להתחדש, זה לעצור. זה להגיד סליחה להשם, סליחה לעצמך. סליחה לאשתך, סליחה לילדים שלך, סליחה לסובבים שלך, זה מה שמלמד אותנו סליחות. הסליחות שאנחנו אומרים, זה אנחנו צריכים לפתוח דף חדש. את יודעת מה התכונה של היהודים? למה יהודים נקראים יהודים? מלשון שעודה באשמה. מלך בעם ישראל, דוד המלך, להבדיל משאול המלך, היה לו לשאול המלך כשהנביא בא אליו בטענה, למה אישרת בחיים את עם המלך כשהקדוש ברוך אמר לך להשמיד אותם, אמר, העם אמר לי, העם אמר לי לא, לא, לא הרוג. הדוד המלך שנביא בא אליו ואמר לו, אתה עשית דבר אסור, עשית דבר עבירה, והמשיל לו משל שהוא חטא, אמר לו דוד המלך, הוא לא אמר, הוא דבר אחד אמר. הוא לא התחיל להצטדק, הוא אמר, חטאתי לאלוקי ישראל.
אני לוקח אחריות על המעשה שלי. זה המנהיג, זה אנחנו צריכים להיות, זה עם ישראל, הודה באשמה, יודע, יודע שהוא לא בסדר, והוא יודע שהוא צריך להיות אחר, כי הוא רוצה להיות אחר, כי המציאות של יהודי זה, זה, זה לא ככה. גם אם יהודי הוא לא בסדר, זה לא בגלל שהוא לא, בפנים הוא לא רוצה להיות בסדר. הוא זרם עם משהו לא בסדר. הוא נמצא בצור, הוא לא יודע איך להתחיל מחדש. אז עכשיו נותנים לנו כוחות חדשים, הזדמנויות חדשות, וראש השנה לא נופל ביום הבריאת העולם. תשימי לב, ראש השנה זה בקו ה-אילול. זה יום הבריאת העולם, זה בקו ה-אילול. זה בעוד יומיים. בעוד יומיים בלילה זה קו, זה יום בריאת העולם. אז למה אנחנו חוגגים ראש השנה לא ביום בריאת העולם? למה אנחנו, מה זה ראש השנה? ראש השנה זה יום בריאת האדם. כל הדגש זה האדם. הקדוש ברוך הוא מעוניין ביהודים, מעוניין באנשים, מעוניין בכל העולם כולו. רק הוא מעוניין בדבר אחד, שאנחנו נעצור לרגע ונתחיל שנה חדשה. נתחיל אותה מדף חדש, עם דף נקי יותר. וואו, תודה רבה לך, זה חזק. בעיקר שאני אברך את האנשים, כן. אז הברכה בידיים של האנשים עצמם. אני רק יכול לאחל לכולנו, שבעזרת השם, לכולנו, לכל העולם כולו, שהקדוש ברוך הוא ירשום אותנו ויכתוב אותנו בספר של חיים טובים, בספר של בריאות, בספר של שכל טוב, בספר של לחזור אליו. כן, זה דברים שלא כתובים בנוסח התפילה, אבל אני אומר את הדברים בשביל שנתעורר, ואני רוצה לאחל באמת שלכולם יהיה כתיבה וחתימה טובה, לשנה טובה ומתוקה, לכל הקהילה הישראלית, לכל הקהילה שלי, לכל הקהילה הישראלית בכלל, לכל הקהילה הקווקזית כאן בטורונטו, וזה הזמן לחזור הביתה. בית הכנסת שלנו פעל גם בזמן קורונה, כמובן לפי המותרות, לפי הכללים, ויש לנו מקום גדול, אנחנו גם פועלים בחוץ, למישהי שחושש מבפנים, ואנחנו מזמינים את כולם, בית הכנסת שלנו ממש, הקדוש הוא מראה לנו, יש בתי כנסת וקהילות שנסגרו, שהם סחרו במקום מסוים, והבית הכנסת האלו נסגרו בגלל שהמקומות האלו נסגרו. אבל הבית כנסת שלנו, הקדוש ברוך הוא כל כך אוהב את הקהילה שלנו, כל כך אוהב את המקום, את הקהילה שלנו בפרט, עם כל הקהילות היקרות, שהבית כנסת לא נסגר, פעל וממשיך לפעול, ובעזרת השם אנחנו מקווים שזה יפרוץ, יפרוץ הלאה ויפרוץ את המחלות, כל המחלות וכל המגפות, ובעזרת השם אנחנו נצא אל הגאולה האמיתית והשלימה, שבאמת יבוא בקרוב משיח, ואנחנו נשמע שופר הגדול בקרוב בימינו ממש, שהקדוש ברוך הוא אומר, הגיע זמן גאולתכם עם ישראל, יבוא אליהו ובשר על גאולה, ואנחנו נצא לחירות, לחירות לנשמה שלנו, וכל העולם כולו יזכה לברכות. שוב שיהיה לכולם כתיבה וחתימה טובה, לשנה טובה ומתוקה. ויזכו לשמוע. וזה, אני אסיים בסיפור קטן, רק להמחיש מה שדיברתי, שהברכות בידיים שלנו. ואיפה אנחנו רואים את זה? זה משל, אני לא יודע אם זה דווקא היה כזה מציאות, כזה סיפור. אז אבא ובן עשו סיכום ביניהם, והוא אמר, כשתסיים אוניברסיטה, אבא ובן עשו בעצמם סיכום, אבא אמר, אם תצליח בלימודים באוניברסיטה, אני נותן לך פרס מאוד יקר, פרס של החיים שלך. אמר לו הבן, בסדר. הוא סיים את הלימודים, בסוף הלימודים האבא קונה לו ספר תנ"ך, והוא קנה לו רכב מאוד יקרתי, ושם בתוך ספר, בין הדפים של ספר תנ"ך, הוא שם לו את המפתחות, הוא שם לו את המפתחות של הרכב. וכשהוא הביא לו את המתנה,
נתן לו את הספר תנך, ביחד עם המפתח שבתוך ספר תנך. הבן פותח את הבן לא פתח את הספר, רק לקח את המתנה, את הספר, ומאוד כעס על אבא שלו, אמר לו, זה ההסכם, זה המתנה שאתה מביא לי בסוף הלימודים. כעס על אבא שלו, הניח את הספר תנך, ויצא מהבית, עזב את אביו, והנה אחרי כמה זמן הוא הצליח מאוד מחוץ לארץ, ומבשרים לו לבן שאבא שלו נפטר, והוא אפילו לא זכה לבוא לקבורה שלו, כל כך כעס עליו, וכשהוא הגיע אחרי קבורה לנקות את הבית, הוא פותח את הארון, הוא מוצא את הספר תנך, הוא נזכר בכל מה שהיה לפני כמה שנים, הוא מדבדב בתנך, פתאום מוצא מפתח של פירארי, והוא אומר, התחיל לפקוד, הוא אמר, האבא לא עבד עליי, האבא נתן לי את מה שהבטיח, אני לא הסתכלתי, אני לא פתחתי אפילו, אז זה אותו דבר גם אצלנו, הקדוש ברוך הוא נותן לנו את הכל, יש לנו ברכות בידיים שלנו, רק צריך קצת לעשות מעשים, אבל לא מעשים גרנדיוזיים, קצת מעשים כתובים, קצת להוסיף בטוב, היא עוד סגולה קטנה לראש השנה, כולנו רוצים שיהיה לנו שנה טובה ומתוקה, כולנו רוצים, אבל מה סגולה, איך אנחנו נשכנע את הקדוש ברוך הוא שכדאי להחזיק אותנו עוד שנה, אנחנו הרי בתפילה מבקשים מהקדוש ברוך הוא, תרשום אותנו בספר חיים, תן לנו עוד שנה לחיות, תן לנו עוד שנה של פרנסה, תן לנו עוד שנה של בריאות, איך נשכנע את הקדוש ברוך הוא הגדול, האינסופי, שייתן לנו באמת את השנה הבאה לטובה. אז הקדוש ברוך הוא אומר, אני בראתי בראתי את העולם על מנת להטיב לבריאות שלי. החכמים שלנו אומרים, מה הקדוש ברוך הוא? תלך בדרכיו של הקדוש ברוך הוא. מה הדרכיו של הקדוש ברוך הוא? מה הוא רחמן? אף אתה תהיה רחמן. מה הוא חסד? אתה תהיה חסד. אז לא צריכים מעשים גרנדיוזיים לעשות. אם אתה תהיה לתועלת של אנשים אחרים, אם אתה תעשה טוב לאנשים מסביב, לעולם, אז במילא הקדוש ברוך הוא יגיד, או, אני מעוניין בבן אדם כזה. יש לו משימה בחיים, הוא הגיע לפה לעשות משהו טוב לעולם, לעשות משהו טוב עם עצמו, לתת מהכישרונות שלו לעולם, לתת מהכישרונות שלו לעולם, ואז הקדוש הוא אומר, או, אחת כזה אני מעוניין שימשיך, ושבעזרת השם, נקח את זה איך אומרים, לנשק טוב, ונקח עם זה, ובעזרת השם הקדוש הוא יפתח לנו, את שפע של הברכות, אמן. שיהיה לנו באמת שנה טובה, מתוקה, שיהיה לנו באמת שנה הרבה יותר טובה מאשר שנה שעברה. תודה רבה לך, מודה לך מאוד. תודה רבה שהזמנת אותי. וכיף. מקווה ש... נשתמע בקרוב, ומקווה שיהיה לנו שנה טובה לכולם. תודה רבה. תודה, תודה, תודה. שלום לך, וברוך הבא. שלום, שלום, ברוכים הבאים, ושוב, תודה רבה על הבמה המכובדת. על הבמה שלכם, ערב יום הדין, ערב החגים, להתראיין עוד הפעם אצלכם, לבוא לבקר אצלכם, זה דבר בשבילנו, דבר גדול מאוד. אני רוצה תשמע, לפני ראש השנה, לפני יום כיפור, סוכות, כן, אני רוצה לשמוע ממך קצת, במה לברך את הקהילה, לתת לנו קצת מילי חוכמה וכן הלאה. אז ברוך, קודם כל ברוך הבא, ושיהיה לנו באמת השנה, אני כל הזמן אומרת, שיהיה לנו שנה טובה, אמן. ולמדתי הרבה על מה זה שנה מתוקה, ושיהיה לנו שנה הרבה יותר טובה מה שהשנה שעברנו. אני בטוחה שכל אחד מאיתנו רוצה שבאמת השנה הזאת תהיה הרבה יותר טובה מהשנה שעברנו. אמן. בדיוק היום זה מה שרציתי להתחיל לומר קודם כל, לפני שאני מדבר, היום הזה זה יום, אני חושב בשביל כל הישראל, כל ישראל הערבים זה לזה אחדות של עם ישראל, יום עצוב על מות החייל שלנו, בראל חדריה שמואלי, אז בעזרת השם אני רוצה להקדיש את הדברים שאנחנו נדבר פה לזכרו ולעילוי נשמתו, כי אין צדיקים, אין צדיקים יותר גדולים מאלה, ודרך אגב אני אספר גם מעשה קטן. כמה עצוב. היה אחד מהרבנים הגדולים בירושלים, קראו לו רב שלמה זלמן אורבך, הוא היה אדם גדול, הוא היה גר בשכונת בית וגיא, מי שמכיר את ירושלים, בדיוק בסמיכות להר הרצל, והגיע אליו איזה יהודי אחד, אמר לו, כבוד הרב, אני רוצה לקחת את כבודו לקברו צדיקים, נסיעה מירושלים לטבריה, למירון, זה כמה שעות. אמר לו, בוא, בכבוד. הם יוצאים, נוסעים באוטו, והוא אומר לו, בוא תעצור פה.
אומר לו, מה זה פה? אומר לו, קברות צדיקים אמרנו. אומר לו, אין דבר כזה. פה קבורים חיילי ישראל, אין קדושים וטהורים יותר מהם. אלה צדיקים אמיתיים. והחייל שלנו באמת מסר את הנפש שלו, ואותם רשעים ארורים שהלכו ושלחו... המעצוב. אז yeah. העצוב מאוד, אז באמת זה כל ישראל, כל העולם היהודי ביום הזה מתאחד מאוד, וכואב את כאבו של, כאבם של המשפחה, ואנחנו באמת רוצים מכאן לשלוח תנחומים למשפחה היקרה הזו. אמן. זה את השם לא יוסיף עוד שוד ושבר בגבולנו. אז כמו שהתחלת, באמת אנחנו נמצאים ממש ימים ספורים לפני יום הדין, והיום אני חושב דווקא היום, היום הזה, בכלל כל השנה כולה, אבל היום הזה בפרט, מקבל קצת פרספקטיבה אחרת מה זה יום הדין. יש בתלמוד, הגמרא אומרת בראש שנה דף ט"ז, הגמרא אומרת שביום הדין ספרי חיים ומתים פתוחים לפניו, והקדוש ברוך הוא ביום הזה דן את העולם כולו. אנחנו באבינו מלכנו שקוראים ביום הכיפורים, בעשרת ימי תשובה, אנחנו אומרים, אבינו מלכנו מנע מגפה מנחלתך. היום כל משפט מקבל ראייה נכונה. כל ילד מבין היום מה זה מנע מגפה מנחלתך. היום מדברים את זה בכל בית ספר, היום מדברים את זה בכל בית, מבינים מה זה מגפה, מבינים מה זה חולאים, מבינים מה זה דברים בלתי רצויים. איך שאנחנו עכשיו, אני ואת יושבים, במקום לשבת באולפן, כמו בני אדם, יושבים דרך זום, זה בדיוק הנקודה. אבינו מלכנו מנע מגפה מנחלתך. ובכניסתו של יום הדין, היה עליו השלום רבי אברהם חזן, היה בן דורו של הרמב"ן, רבי משה נחמני, הוא חיבר פיוט שעדות המזרח, כך כתוב בסידורים אצלנו, עדות המזרח שרים אותו, מנגנים אותו ממש בנעימות וברגש גדול, את הפיוט אחות קטנה. ובכל בית אנחנו מזכירים, תכלה שנה וכללותיה, ובסוף אנחנו אומרים משפט אחת, תחל שנה וברכותיה. כל מבוקשנו מריבונו של עולם, כל מבוקשנו שהקדוש ברוך הוא, כל אחד באופן הפרטי שלו, ובמיוחד כלל ישראל. רואים שהסיפור הזה גם של הנגיף, ומה שקרה השנה במירון, אסון מירון, ואחרי זה במיאמי, בפלורידה, וכן הזה הדרך. כל הדברים הללו בעצם זה הכל נכתב ונחתם ביום הכיפורים. זה דברים שצריכים לעשות לנו, להכניס אותנו קצת למסגרת, קצת לעשות חשבון נפש. חשבון נפש יהודי צריך לעשות כל יום, אבל לא פחות בימים הללו, חשבון הנפש. בעל התניא כותב, שהרי כל השנה כולה המלך נמצא בארמונו, המלך נמצא בארמון שלו. ביום, יש חודש אחד בשנה שהמלך יוצא מארמונו לשדה, והוא קרוב אלינו מאוד. זה חודש אלול, המלך בשדה. וקרוב השם לכל קוראיו, מה שתבקש, תקבל. שאדם בחודש הזה נכנס, במיוחד בימי הדין, עשרת ימי תשובה, עשרה ימים בין ראש השנה לכיפור, נכנס למסגרת של ערכים, של בן אדם לחברו, של לדבר יפה, בין בעל לאשתו, בין הורים לילדים, בין ילדים להוריהם. כל הדברים הללו בעצם זה מכניס אותנו קצת לפרספקטיבה. גם אנחנו בתור הורים, לא כאלה צדיקים, לפעמים עושים טעויות גם כן. אז מה אם אנחנו הורים? זה לא אומר שלנו מותר לעשות כל שעולה על רוחנו, לדבר מה שרוצים, לעשות מה שרוצים. אין דבר כזה. לכן הימים הללו מכניסים אותנו למסגרת הנכונה, לערכים הנכונים, לדרך הנכונה. זה מה שאנחנו מתפללים. תכלה שנה וכללותיה, תחל שנה וברכותיה. אבינו מלכנו, מנע מגפה מנחלתך. הימים הללו כל כך חשובים, כל כך חשובים להתבוננות, התבוננות הנפש, התבוננות מעמיקה, שאדם מעמיק, לא מבחוץ לבפנים, אלא מבפנים לבחוץ, שהאור שלו יהיה מוקרן כלפי חוץ, מי אני, מה אני, מה אני עושה, מה אני יכול להשתנות, להשתפר ביחסים שלי עם הסובבים אותי, מה אני יכול להשתפר עוד הלאה, לעשות טוב כדי שבאמת נוכל גם להגיע לעולם מתוקן, לעולם, שהעולם יחזור ליציבות האמיתית שלו, ליישוב הדעת שלו, ליציבות האמיתית שלו, אין כלכלית, אין בריאותית. צרנו הרב כמה אנשים בשנה וחצי של הנגיף הלכו מאיתנו, ואנשים שחלקם מכירים, חלקם פחות מכירים, וזה כואב, גם אצלנו, אצל העם היהודי, וגם בעולם כולו, וכל הדברים הללו מביא לנו קצת ככה, מה שנקרא, להבין מי אנחנו, מה אנחנו, ולהתבונן. זה גם מטרתו של השופר בראש השנה. כל המטרה של השופר, הרמב"ם כותב, המטרה של השופר הזה, יש בזה כמה טעמים. הטעם הראשון זה מצווה מהתורה. התורה אומרת, תקעתם מחצוצרות, ביום ראש השנה יש מצווה לתקוע בשופר בראש השנה, זה מצווה מן התורה. טעם שני הרמב"ם כותב, זה משביל לבלבל את השטן, שעם ישראל מתפללים לפני הקדוש ברוך הוא, ושופכים שיח, ומתפללים, וממליכים את האל ברוך הוא עלינו,
בא סטן מקטרג, אומר, כן, תראה, אתה צודק, הם באים, ממליכים אותה, אבל תראה כמה אבונות עשו, כמה קשקושים עשו, כמה דיברו פה, דיברו שם, דיברו ליפה. אז השופר בא לבלבל את הסטן. ודבר העיקרי אומר הרמב״ם, זה לעורר אותנו בתשובה. שיש שופר, זה מעורר. הגמרא אומרת, למה הקדוש ברוך הוא עושה ברקים? יורדים גשמים, אתמול היה מבול אצלנו בטורונטו, היו ברקים רעמים. הגמרא בברכות דף נ"ט, הגמרא אומרת, למה יש ברקים? כדי ליישר עקמומיות שבלב. כמה פעם אדם שומע ברק נבהל, זה בעצם ישר עקמומיות שבלב, אופה, יש מישהו מנהיג את העולם. הקדוש ברוך הוא שומר על העולם, מנהיג את העולם. השופר בעצם בא להעורר אותנו. כשאדם שופר שומע בתקינת שופר, פתאום מתרגש, מתעורר בתשובה, אומר הרמב״ם, למה אף על פי שזה גזרת הכתוב, יש בזה גם כן סימוכין. אורו ישנים משנתכם, והקיצו נרדמים מתרדמתכם. יש בזה גם כן רעיון מעבר למצווה העיקרית שלו, להתעורר בתשובה. כשאדם מתבונן בימים הללו, זה ימים של חשבון הנפש, בינו לבין עצמו, אף אדם לא צריך לספר את מה שהוא עשה או לא עשה לחבריו, לאף אחד, זה בינך לבין אלוקיך. כשאדם מתבונן מה הוא עשה, ואיך הוא צריך להשתפר, ואיך הוא צריך להשתדל עוד, כדי לעשות הכל על הצד הטוב ביותר, זה בעצם הרצון, הדבר העיקרי שהקדוש ברוך הוא רוצה אותנו. וכשאדם מתנהג בצורה כזו עם חשבון הנפש, לא ביקשו ממך עכשיו להיות אדמור או חכם גדול, לא, יהיה להיות יהודי פשוט, אבל כשאדם מתבונן בדברים שלו, לקבל על עצמו איזה דבר טוב, אין בדיבור, אין במעשה, אין במחשבה, זה בעצם אדם בא עם משהו לראש השנה לימדים, בא עם כלב, בא עם רימון מתוק. בראש השנה נוהגים לשלוח שנה טובה לחברו, שאני שולח שנה טובה לאלוקיי, השנה טובה זה הקבלה טובה. זה מה שאני עושה, זה הקבלה שאני רוצה לעשות, זה לדבר יפה, לחשוב דברים נכונים. זה בעצם הדבר העיקרי שאנחנו יכולים לעשות כלפי ריבונו של עולם. וזה בעצם הדבר החשוב, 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 החשוב ביותר. אני מקשיבה לך, ואני פשוט יש לי שאלה אליך. זה דבר, החשבון נפש. בן אדם צריך לעשות את זה כל יום. בן אדם לא צריך לחכות לראש השנה, כדי לעשות חשבון נפש, you know, עם עצמו, ולהיות בן אדם טוב וכן הלאה. לא צריך לחכות ליום, לראש השנה, צריך לעשות את זה כל יום. ואני לא יודעת אם זה, אם אני בסדר שאני אומרת את זה, אם זה קשור ליהדות או לא, זה קשור לכולם, זה קשור לבני אדם, כל בן אדם צריך להתנהג, you know, בצורה אנושית לאדם השני, ולעשות חשבון נפש, זה לא משנה מה, במה הוא מאמין, באלוהים, או שיש לו דת אחרת, זה לא משנה. נכון. כאילו, זה לא צריך לחכות לראש השנה לעשות את זה. אז למה דווקא, you know, למה דווקא לשים דגש שזה לפני ראש השנה? זה צריך להיות כל הזמן. שאלה מצוינת את שואלת, ואני אחדד את השאלה שלך, הרי כל יהודי, לפני, אני מדבר עכשיו בפן של היהדות, אחרי זה נגיע לאומות העולם, בפן של היהדות, כל יהודי לפני שהולך לישון, קורא קריאת שמע על המיטה, ולפני קריאת שמע יש נוסח שכתוב בסידורים, הריני מוחל וסולח לכל מי שהכעיס והקנית אותי, או שחטא כנגדי, בין בגופי, בין בממוני. כלומר, אדם הולך לישון בלילה עם לב זך וטהור. נכון. עם ניקיון הלב. Yeah. אבל כמה פעמים, אנחנו יודעים, שאם אדם יכול להגיד דברים בפה שלו, ובבוקר הוא קם בכעס, את רואה אותו בכעס, על מה אתה כועס? אתמול מישהו פגע בי, פגע בממוני, גזל לי, דיבר אליי לא בכבוד, פגע בי, הלבין את פניי, כתוב בהלכה, המשנה אומרת, ביום עד הפהי, המשנה אומרת, שכל העבירות שבינינו לבין האלוקים, יום כיפור מחפר. הכל. אדם עשה, אכל חזיר ביום כיפור, שחל בשבת, עשה את הדברים הכי גרועים, יום כיפור מחפר. חזר בתשובה, נגמר. יש דבר אחד, שאפילו יום כיפור לא יכול לחפר, בין אדם לחברו. יושב לידך מישהו בבית כנסת, ועצוב, פגעת בו. פגעת בו. דיברת עליו לא יפה, אתה יכול להתפלל ולפקוד ולהתחנן על נפשך, הכל. שום דבר לא יעזור לך. למה? עד שלא תבקש סליחה. עד שחברך לא יגיד לך, אני מוחה לך, סולח. את זה אנחנו לא עושים כל השנה לצערי הרב, כי יש לאדם אגו. יש לאדם דברים שהוא מחזיק, אני מפחד, אני מתבייש, לא נעים, מה יגידו עליי הסובבים, מה יגידו עליי החברה, כל מיני דמיונות לדמיונות שונים. זה שטויות והבלים. יום הדין מכניס אותנו לסוג של רתיעה. פחד, אני רוצה את החיים שלי, חיים טובים, אני רוצה שהמשפחה שלי יהיו בחיים טובים, אני רוצה שיהיה פרנסה בבית, אני רוצה שיהיה בריאות בבית, אני רוצה הכל, והראיה שאנחנו רואים מה קורה בעולם, אני רוצה שזה לא יגיע למחוזותינו, איך?
זה יום הדין. יום הדין מכניס אותנו לא רק לחשבון נפש, מה שלנו במובן המופשט שלו, לחשבון נפש אמיתי ועמוק, לעורקים בפנים, בנימים הכי קטנים של האדם, שאדם יושב עם עצמו ואדם בודק. לכן, עדות המזרח נוהגים להגיד מראש חודש אלול, עד יום הכיפורים, סליחות כל בוקר. למה נוהגים להגיד סליחות? זה לא רק מוזיקה, שרים, אדון, הסליחות, לא. זה חשבון הנפש, זה לרדת לרובדים הנמוכים ביותר בנפש של האדם. איפה אני צריך תיקון? כל השנה אדם עשו פרנסתו, פרנסת הבית, רצים פה, רצים שם, אז בסדר, אז הוא עושה חשבון נפש ככה. אבל כשאדם בימים הללו פתאום אומרים לו, תעצור אדוני, יש משפט. יש משפט גדול. אדם אפילו, אני אמרתי בבית שבוע שעבר, יש לאדם אפילו בית משפט על איזה דוח תנועה קטן, $100. הוא בא, לוקח עורך דין, רועד. דוד המלך, מלך ישראל אמר, סמר מפחדך בשרי וממשפטיך יראתי. דוד המלך, שהיה גיבור ישראל, אמר, גם את הארי וגם את הדוב יקרא עבדך. אני גיבור חיל, אני לא מפחד מאף אחד. גם את האריה וגם את הדוב אני הכיתי. שהגיע למשפט כלפי הקדוש ברוך הוא, הוא אמר, סמר מפחדך בשרי. פעם ראית אדם שמתרגש, אומר, וואי, תראה, השערות שלי עומדות לי, מרוב התרגשות. דוד המלך אמר, לא השערות עמדו לי, הבשר שלי נעשה כמו מסמרים, מרוב פחד. למה? כי לא יצדק לפניך כל חי. אף אדם לא יכול לברוח, ולהגיד, לא עשיתי כן עשיתי. אבל השתבח שמו הקדוש ברוך הוא, מקבל את השווים, שאדם מקבל על עצמו, אומר, מה שהיה נגמר, מה שהיה מת, אני מקבל על עצמי שנה הזו, תשפ"ב, הקרובה, לבוא, מה שהייתי חלש, להתחזק. מה שהייתי לא טוב, להתקדם. מה שדיברתי לא יפה, נגמר הסיפור. כעסתי, דיברתי לא יפה, דיברתי לשון הרע, דיברתי דברים שמפרקים את החברה, גזלתי, לא עלינו. כל הדברים הללו בעצם, זה מביא אותנו לימים שאדם חוזר בתשובה, מבקש את סליחתו, ובזה נגמר הסיפור. תודה רבה לך, באמת. באמת, באמת תודה רבה לך. מילה אחת או שתיים על יום כיפור, ואנחנו נגיד לכולם שנה טובה ומתוקה, ובאמת שיהיה לנו שנה טובה. אמן. יום הכיפורים זה יום, זה החיתום שלנו. יש לנו שני סוגי חתימה, יש חתימה ביתית וחתימה בדם. יום כיפור נכנסים לכל נדרי, ביום הגדול, כולנו כמו מלאכים. דרך אגב, הרבה אנשים חושבים שצום, שצמים ביום הכיפורים, זה בגלל הצער ומצטערים, זה לא נכון. הראיה, שכולם לבושים כמו מלאכים, זה לא תשעה באב. באים, מתלבשים יפה, מקולחים יפה, מאחלים חג שמח, אנחנו רוצים להידמות למלאכים. מלאכים לא אוכלים ולא שותים, עטופים בטלית כל היום הכיפורים, כמו מלאכים נראים. למה? כי זה יום מחילה וסליחה. ביום הזה הקדוש ברוך הוא חותם אותנו בטית, טית אפשר לגרד. גם אם אדם לא חזר בתשובה בכיפור, עוד יש תיקון. עד מתי? עד היום האחרון שסוכות, יום לפני שמחת תורה, זה נקרא הושענא רבה. ביום הזה זה החיתום של שרים בלילה ערים, חתימה בדם. דם כבר אפשר לגרד. כלומר, מה שנחתם, זה נחתם. לכן היום הזה לא לבזבז את הימים הללו. לפעמים יצרה נכנס ורוצה לאבד לנו את הזמנים העיקרים הללו. לא לאבד את הזמן, שאדם בא מערר בתשובה, חוזר בתשובה, מגיע לראש השנה, שמח עם משפחתו, שמח וטוב לב, איך כתוב הנביא בנחמיה, פרק ח' פסוק י', ויאמר להם, לכו, אכלו משמנים, ושתו ממתקים, ושלחו מנות לאין נכון לו, כי קדוש היום לדוננו, ואל תעצבו, אל תהיו עצובים. למה? כי חדוות השם עם עוסכם. קדוש ברוך הוא ישתבח שמו מקבל את כולנו באהבה גדולה, בשמחה גדולה. אנחנו רוצים להחל לכולם, לקהילה שלנו, לקהילה הכללית כאן, שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא יחתום את כולנו בספר החיים והשלום, פרנסה טובה, בריאות, שהקדוש ברוך הוא יאמר למשחית הרף, שהמגפה הזו תעבור מן העולם. אמן. יציבות. בעולם כמו שהיה יציבות בעולם, כל ישראל חברים, ובעזרת השם נזכה לביאת משיח שתקנו בקרוב, וכן יהי רצון ונאמר אמן. תודה רבה לך, ונתראה אחרי החגים. בעזרת השם נתברך, תודה רבה. תודה רבה לך. תודה רבה לבמה הגדולה גם כן. תודה, לא, הבמה היא תמיד. יש שלום למשפחה ושנה טובה לך באופן פרטי, על באמת על הפועל שלך בקהילה אצלנו. תודה רבה לך. נתראה בקרוב, תודה. אני מאחלת לכולנו שיהיה לנו שנה טובה ומתוקה, שהקורונה תלך ולא תחזור, שיהיה לנו לכולנו רק אושר,
ושלא נראה צער, כי ראינו הרבה צער בשנה, שנתיים האחרונות, ושנמשיך לראות רק דברים שמחים, ושנהיה מאושרים, ושנהיה מאוחדים. ואני אומרת לכם פה, באמת, שנה טובה, שלום ולהתראות בשנה הבאה.